איזה שקט את מדברת? שקט שלא מקנה לך שמחה. אם אני מתבוננת פנים, אז אני לא רואה איזשהו רגש, כאילו כלום, מין אנמי כזה. כשמפנה את המבט פנימה, זה אומר לעולם המחשבות? עולם המחשבות והרגשות. השמחה שהיא שלרוב התודעה מתארת זה שמחה כתוצאה מאיזה רעיון, מאיזה מחשבה. נכון? כן. ואם נשג מה שאת רוצה, פתאום התודעה שמחה. אם את מדמיינת שאת קרובה לאיזה מטרה שאת הולכת להשיג, את גם שמחה. רק זה שמחה כתוצאה מאיזה מחשבה סביב החפצים של העולם או סביב אירועים מסוימים בעולם. רק זה לא שמחה אמיתית, זה שמחה שהיא... כן, חווים שמחה, רק זה שמחה שהיא כתוצאה ממשהו, אז אותו משהו יכול לאחר מכן לגרום לעצב. אז זה אומר, נניח את רוצה משהו וקנית מה שרצית. עכשיו את מאוד שמחה. פתאום גילית שגנבו לך את מה שקנית. אז מה שקנית הביא לך שמחה, לכאורה, כי הרעיון שקנית את זה הביא לך את השמחה, ולאחר שגילית שזה נגנב, איבדת את זה, חווית עצב. זה לא אושר אמיתי. אושר אמיתי זה חוויה כאשר חווים את מי שאתה עצמך כדממה מוחלטת שלא משתנה. אוקיי. אז לא דיברתי על אושר של חפצים, אבל יש תחושה שאתה מרגיש שאתה מלא בפנים, פשוט מלא באנרגיה, משהו. וכשיש את השקט הזה, אז גם אוטומטית נמשה האנרגיה הזאת לא נמצאת שם. שבכלל לא נמצאת שם ככה או ככה. אבל כאילו, כשישבנו עכשיו, אז הרגשתי שאומנם יש שקט, אבל חוץ משקט אין כלום. ואז... אוקיי, חוץ משקט אין כלום, מה זה אומר? שאני אנמית כזאת. אז יש... משהו שאני לא צריך להגדיר אותו. רק אנמית זה אומר כבר יש משהו. יש מישהו שהוא אנמי. אז זה עדיין יכול להיות שקט שהוא תודעתי. כי החוויה של עצמך באופן ישיר, זה לא קשור ורחוק מלהיות ענם. אז זה יכול להיות רק שקט השתקפות, זה שקט עדיין על פני השטח. זה לא הדבר עצמו משעדם. כי איך את יודעת שאת אנמית? את חושבת פתאום על זה? לא מרגישה כלום. פתאום מרגישה כלום סביב הגוף? סביב הגוף, סביב המחשבה שיש אחרי שרגשתי את זה צצה לי, כאילו הייתה לי דמיון של... שאני אנמי, כאילו, אז...
אז הכנתי את זה, אז שאלתי אם זה טעים, אם זה טעים, אם זה האמת שאני באמת לא מרגישה כלום. שאני מדמיינת שאני לא... אוקיי, זה פרשנות במחשבה כבר. על איזה חוויה שאני לא יודע בדיוק מה היא. רק זה יכול להיות עדיין שלב או איזה כיסוי שמכסה על החוויה הישירה של מי שאת באמת. זה אומר, נמשיך לעשות עבודה, זה מתגלה. זה להמשיך לנקות, להמשיך להסיר, להמשיך להתיר. אל תחפשו את השקט עם המחשבה. כשחווים באופן ישיר את עצמכם, אין חוויה שהיא דומה לה. היא לא עניין. לא חשבתי שחווית. לא. זה רק, זה עוד תכסיס של המחשבה. מצוין. מה שחשוב זה שהתודעה בתוכך עושה עבודה. זה מאוד מאוד חשוב. באותה מידה, כמו החוויה הישירה של מי שאת, של לחוות את עצמך. למפגש עם העולם, אז אני עדיין מושפעת מדברים שקורים. אני עדיין לא מצליחה אולי לקבעת שלי ריכוז, להתרכז בתוך עצמי. אוקיי, אז את מושפעת מדברים שקורים מבחוץ ומהמחשבות שלך על מה שקרה בחוץ. מהמחשבות על מה שקרה בחוץ. ואז מה שנדרש לעשות זה? חקירה. לחקור את המחשבות על הבחוץ. כי לפעמים עולים עולות כל מיני מחשבות על איך, אם יש... מין משחק כזה של איך מתנהגים בכל מיני מקומות, או ואז שאני חוקרת את זה, אין לזה באמת בסיס, כי אין לזה איזשהו משהו מסוים. זה מדעת, אין לזה תשובה חד משמעית, אין לזה... וזה עדיין משהו שיום-יום אני עושה, יום-יום אני נוגעת, אני נמצאת במגע עם אנשים, עם העולם, עם חפצים, עם דברים, שכל פעם זה, יש לי איזה אינטרפטציה שונה. אז, ואז אני שואלת את החקירה, אבל כל פעם החקירה היא לא מביאה אותי לאיזה בסיס של שקט, מביאה אותי לאיזשהו אי-וודאות כזה ש... שאני כבר לא יודעת אם אני יוצאת החוצה, אז כל פעם אני משחקת איזשהו משחק, שזה גם יכול להיות אחלה פתרון לשחק במשחק, אבל לדעת שזה לא מי שאני, אבל עדיין לעשות את זה כי זה העולם שבו אני נמצאת כרגע. אבל, ואז אני שואלת את עצמי, מה המחשבות שאני חושבת הן בכלל נכונות? אמיתיות. אמיתיות, אמיתיות. מה ההבדל בין אמיתי לנכון? נכון. אז גם את זה, לא, אמיתי אני בטוחה שזה לא אמיתי. נכון, זה מה שאני... מה זה מחשבה שהיא לא אמיתית? איך את מזהה מחשבה שהיא לא אמיתית? כל מחשבה היא לא אמיתית. איך את יודעת? כי זה משהו לפי ניסיון עבר שאני הלבשתי עליו. מדובר. וזה צבע אדום, מהכרית הזאת. מה זה אומר? שפעם אמרתי שזה היה בצבע אדום, אז עכשיו זה צבע אדום. אוקיי.
אבל נכון, זה אם אני נפגשת עם הכרית, אז אני את ירוקה, את ירוקה, אבל מה שנכון כרגע זה שזה בצבע אדום. אז יש לי בין דברים האלו למה שאני יודעת שאמיתי, למה שנכון באותו רגע, קונפליקטים מסוימים. בוא נעשה סדר. אם אנחנו, דבר ראשון, איזה מחשבות הכי קל לזהות? מתי אפשר לזהות מחשבות שהן לא אמיתיות? אולי שאתה רואה מול העיניים שזה... בוודאות שזה לא אמיתי. דברים שאני רגילה עליהם, אולי, שאני יודעת מה נכון ומה לא נכון, מה מתיימרת. יכול להיות שהדמיינת שאת נוהגת אינה, נכון? נכון. אוקיי, כשנהגתי קשק למוזיקה? כן. וראית שהופיעו לך מחשבות? כן, אז חייבתי את המוזיקה. אוקיי, והמחשבות האלה היו על מה? זוכרת? בערך, לא? על משהו שהיה היום? כן, משהו שהיה היום. כן. ובאותו רגע מה קרה במציאות? מה שהיה היום או הנהיגה? הנהיגה. אז מה שדמיין שקרה היום היה בדמיון? בזיכרון? כן, בזיכרון. וזה באותו רגע קרה, או רק דמיינת שזה קרה? רק דמיינתי שזה קרה. אז המחשבה הזאת היא אמיתית? היא אמיתית לעבר, היום עכשיו פה לא. באותו רגע היא אמיתית? לא. למה לא? כי זה לא מה שקורה. אז בעצם, רק בגלל שרגילים להיזכר בעבר ולדמיין את זה ולהאמין שזה אמיתי, לא רואים שבאותו רגע אנחנו, מה עושים? חולמים. מה חושבים פתוחים. עכשיו, מה קורה לעתיד? מה קורה? יצא לך היום לחשוב גם על משהו, מה את צריכה לעשות או מה יקרה? כן, מחר כאילו? כן. כן. וכשחשבת על מחר, הדמיונות האלה הם אמיתיים? לא. למה הם לא? מדמיינת את מחר? כן, שגם עזר לי להפסיק את זה. כן, אני לא נזמה, אני עוד לא... המציאות עוד לא נבראה למה שקרה, מה שהולך לקרות מחר. כי איפה יש מחר? אין מחר. אז איפה בכל זאת נראה שיש מחר? בדמיון. והדמיון הזה הוא כבר מחר, או הוא רק משהו שחולמים? רק משהו שחולמים. יופי. אז הדמיון הזה על העתיד הוא אמיתי? לא. אוקיי. אז זה שני מקומות שקל לזהות, שגם זיכרון העבר וגם דמיון העתיד, שניהם בעצם כמו חלום. אנחנו חולמים את מה שהיה באותו רגע, למרות שמה שהיה כבר נגמר, אנחנו חולמים את מה שיהיה, למרות שמה שיהיה עדיין לא בעצם מתקיים חוץ בדמיון. נכון? אז אפשר מאוד בקלות לזהות שזה לא אמיתי. אבל מה שקורה עכשיו אנחנו... רגע. מה שקורה עכשיו, בואי נשאר בצורה מאוד פשוטה, כשאני רוצה משהו אחר ממה שקורה, בעצם מה שאני רוצה הוא דמיוני לעומת מה שקורה. נכון. בואו נשאר עם ההבדלה הזאת. ולא נלך, אנחנו לא יכולים לראות כשאני תופס את מה שקורה, אני לא יכול לראות שאני מדמיינת. אוקיי. כי אז אני אנסה לעבוד על עצמי וזה לא יעבוד. בסדר? אז בעצם אנחנו יכולים לראות מה לא אמיתי, המחשבות, מה שאני רוצה שיקרה לעומת מה שקורה.
מה שאני חושב שלא אמור לקרות לעומת מה שקורה. זה לא אמור לקרות כי יש לי רעיון איך זה אמור לקרות. כלומר, אני מדמיין משהו לעומת המציאות עצמה. או זיכרונות שאני מדמיין, או עתיד שאני גם מדמיין. יש מציאות עצמה או שזה... אני דורסת את עצמי הרבה פעמים שאני כאילו משחקת במשפחה, משחקת בעבודה, משחקת עם חברות. זה לא באמת מה שקיים, זה מין משחק כזה. מה זה אומר? שזה לא באמת אמיתי. מה? מי? החברים, העבודה. מה לא אמיתי? החברים או המחשבות שלך? המחשבות שלי... אם אני רואה את החבר ואני אומר שזה לא אמיתי, בעצם זה לא הבדלה, כי מה שבעצם אמרתי שזה כן אמיתי. אם אני רואה את החברים או את ההורים, אני אומר זה לא אמיתי, בעצם אני נותן תוקף לזה שזה קיים. זה לא הבדלה. זה נהפך להיות רק סתם איזה רעיון. לכן בוא תישארו עם ההבדלה של עבר, עתיד, ורצון זה גם עתיד. אוקיי. בין מה שקורה למציאות עצמה. אז מה קורה עם ההווה הממשי עצמו? זה נמצא בתוך. מה... עולה בך מחשבות, אז אתה חוקר אותן, אבל מה קורה בקשר או בסיטואציות? כאילו, אני לא מצליחה להבין את זה אם אני פועלת על פי השאלה, ההצהרה והשאלה, או כאילו, אתה מעמדת במוצב שאני, הרגליים שלי נעלמות, כאילו, מה... אני מת מול בן אדם, אני לא יודעת אם זה האמת, אני לא יודעת אם זה הכי טוב בשבילי, ומה קורה, וזאת המציאות, אבל זה כך. ואז, כאילו להיכנס בחזרה שוב פעם, ולהמשיך את, את מה שקורה באותו רגע, אז... כבר... היכולות מי נגד מי, כאילו מה קורה? אוקיי, אני לא מצליח לעקוב. את עומדת מול בן אדם. אוקיי, כן. אוקיי. אוקיי, סיטואציה. אני פשוט אקח סיטואציה שיותר. אוקיי, זה יותר טוב. כן. אז הלכתי... עבדתי באיזה מקום, זה הפעם שאני עובדת, ועכשיו רציתי להתפטר, כי התחלתי במקום אחר. ולא ידעתי איך לעשות את זה, וזה היה לי מאוד מאוד קשה. איפה? איפה המקום? איפה הקושי היה? בלעמוד על שלי. זה שאני צריכה בכסף, אני הייתי להפתיע להשאיר את הכסף וללכת. ואז אמרתי, רגע, יש את התיאוריה הזאת, שאם אני לא מקבל את הכסף כאן, אני לא צריכה לקבל את הכסף. ואז אני אומרת, רגע, אבל זה כסף שעבדתי בשבילו ומגיע לי אותו. אז אמנם אם אני לא מקבלת אותו אליי ליד ככה, אז אני צריכה ללכת ולדרוש אותו. ואיכשהו שאני הבנתי, זה ש... אם הדברים צריכים להסתדר כמו שהם מסתדרים. לא, זה לא ככה. אוקיי. בגלל זה איפה הבלבול נכנס. הסיבה היחידה שלא הלכת לדרוש את הכסף, זה בגלל שפחדת. נכון. אז בעצם הפחד קפץ לך שם, ואז הוא לא חקרת, לא ראית אותו אולי. לא, ראיתי אותו. אוקיי. ואז... התירוץ של התודעה בא ואמר, זה מה שאמור לקרות, אם זה אמור לקרות, אז אני אקבל את הכסף, ואם זה לא אמור לקרות, אני לא אקבל את הכסף, רק מה שבעצם ניהל אותך זה איזה משהו דמיוני, שזה פחד, שבלי לשים לב, אולי, או אם לשים לב, האמן שהוא אמיתי, אז בעצם האשליה ניהלה אותך, ואז המחשבה באה ואמרה, מה שאמור לקרות יקרה, ומה שלא אמור לקרות יקרה. לא יקרה, okay. רק מה שניהל אותך זה הכוח של האשליה. כן? נכון, זה. כן, רק אם היית רואה את זה, ואז אומרת, אוקיי, הפחד הוא משהו דמיוני. בוא אני אפגוש את זה במציאות.
אני רוצה לחיות את החיים. מה זה אומר? החיים קורים רק עכשיו. אז בוא אני אחיה את החיים עכשיו, ועכשיו אני אגש לאותו אדם, לדבר איתו, להגיד לו, תראה, אני לא רוצה יותר לעבוד פה, ואני אשמח מאוד אם תשלם לי על הזמן שעבדתי, עשיתי את מיטב יכולתי בזמן הזה, ותודה רבה. ואני מאחלת לך בהצלחה, ואני מאחלת לעצמי בהצלחה, ואני פשוט רוצה לעבוד במקום אחר. ואז, אם הוא ייתן לך את הכסף, או לא ייתן לך את הכסף, זה כבר לא תלוי בך. זאת המציאות. רק לפחות, הפחד לא הקפיא אותך לקחת פעולה. זה אומר, כשהפחד מדבר אצלכם, תזהו אותו, זה הפחד מדבר, תנו לי לחיות את החיים ולפגוש את המציאות כמו שהיא, ולא להמשיך לחלום ולתת לפחד הדמיוני לנהל אותי. תודה, אני רוצה לחיות, אני רוצה לחוות, כי הפחד זז כבר למקום דמיוני, רק החיים לא נמצאים שם, החיים נמצאים עדיין באותו רגע, רק שתהיה פעולה, או מה שיקרה באותו רגע, זה החיים עצמם. ואז אתם רואים, כל אחד יוכל לשאול את עצמו, רגע, האם אני חי, או אני חולם? וככל שתבחרי בחיים, בלחיות, את תפסיקי לתת לדמיון לנהל אותך בחיים. מבינה את ההבדל? כן, אני מבינה, זה די מגובל שהוא כאילו טרי דק בין מה ש... כאילו להיות אקטיבית עד כמה שאפשר ומה ש... כאילו, כמו שאמרת, עם הבן אדם, אם אני אקבל את הכסף או לא אקבל את הכסף, זה כבר לא... גם אם הוא אגיד לך, טוב, אני שומע מה שאת אומרת ואני לא נותן לך כסף, כי לא מגיע לך. עכשיו יעלו לך מחשבות חדשות ואת תראי מאיזה מקום ואיזה פעולה את מחליטה או עולה בתוכך לקחת או לא. או לוותר או לעמוד על שלך בעוד צורה. אבל אז הפחד יכול לנהל אותי. כן. שאני לא יודעת מה, אבל עכשיו אתה מצץ. פחד יעלה או שאת תפחדי שלא תשיגי את הכסף. או שתפחדי מאיזה תגובה זה ייצור אצל האחר, רק את מפחדת מה זה יעורר בתוכך כתוצאה מהתגובה הזאת. אז אנחנו לא באמת מפחדים מהתגובה של האחר, אנחנו מפחדים מהתגובתיות שעולה בתוכנו. ואז זה הכל עניין כמה את מוכנה לפגוש את הפחד בתוכך. גם אנחנו לא מדברים על התוצאות, גם זה לא כל כך משנה. גם אם לא היית ניגשת ולא כלום, רק מה שחשוב זה שתוכלי לזהות, או כל אחד יוכל לזהות, בין מתי התודעה מתרצת לעצמה מה שאמור לקרות יקרה במציאות, ומה שלא לא אמור לקרות, ומה שמנהל את התודעה באותו רגע, זה עדיין אשליה דמיונית. ואז זה חוסר בהירות, זה הכל. זה ההבדלה. בסדר? ככל שתתחילי לחקור ותעשי את העבודה בצורה הזאת, תהיה לך גם יותר בהירות בנואנסים יותר דקים. ברגע שאת תופסת את מה שקורה במציאות, זה הסדר העליון בשבילך כרגע. מה זאת אומרת סדר העליון? זה אומר... זה מה שקורה. Okay. זאת המציאות. זה סדר עליון כי זה מעבר למה שאת רוצה או לא רוצה. כי זה קורה. מה זה אומר? Okay. חם היום. זה הסדר העליון. כל עוד את תופסת את החום בחוץ, זה הסדר העליון, זאת המציאות. זה אומר חם היום. גם אם את אוהבת את זה, חם. וגם אם את שונאת את זה, חם. זה לא משנה את העובדה שחם. זאת המציאות, כן? מישהו דיבר אליך בצורה מסוימת? הוא כבר דיבר
ואמר את מה שהוא אמר, זה לא משנה אם מצא חן בעינייך או לא מצא חן בעינייך. זה כבר נעשה. זאת המציאות, זה הסדר העליון. את לא יכולה אפילו לשנות את זה, כי אולי זה כבר נגמר. אולי הוא הסתובב וכבר הלך. כן? זה הסדר העליון, כי זה כבר מעבר למה שאת, איך את תפרשי את זה, תתפסי את זה, בין אם תאהבי את זה או תסני את זה. בין אם תימשכי לזה או בין אם תרגישי דחייה מזה. בסדר? זה נותן בהירות? כן. בגלל זה זה סדר עליון. זה לא משנה מה את חושבת על זה, זה קרה. או זה קורה. כן? כי זה יכול להיות גשם. זה הסדר העליון. או האוטו לא מניע. זה הסדר העליון. כרגע הוא לא מניע. בין אם את חושבת שאת צריכה להיות בזמן, ובין אם את לא חושבת שאת צריכה להיות בזמן, האוטו לא מניע, עד שהוא יניע. ואז זה יהיה הסדר העליון. עד שזה לא קורה, זאת המציאות כמו שהיא. וברגע שאת מסונכרנת עם המציאות כמו שהיא, התודעה לא בתגובה לזה, כלומר, לא רוצה משהו אחר מזה, שזה באמת מה שאת רוצה. שמצחיק זה באמת שזה הפחד שכנע אותי, הכניס לי דברים שלא ידעתי איזה רוב. כן, נכון.